אהלן, אני מאור, ממנולן החוף. לפני כשנה התחלתי לעבוד בתור מנולן בית. חיפשתי להתקדם בענף. חיפשתי מכונות, הגעתי למקום, לקיי-שופ. זה המקום עם המכונות הכי טובות והכי זולות בארץ. אחר שקניתי את המכונות וניסיתי לעבוד איתם למשך תקופה של חודש-חודשיים, ראיתי שאני לא מצליח לבצע שום עבודה. נרשמתי לקורס פה. תוך כדי הקורס, אחרי שני מפגשים, התחלתי ישר לקבל קצת תמונה, רקע. ישר היה לי דני ורועי, שתמיד היו זמינים איתי בטלפון. תמיד יש מענה, חבל על הזמן. אני עכשיו מסיים את הקורס, ממליץ לכם מאוד, זה מקצוע לחיים. מעבר לזה שדני ורועי מצילים אתכם בכל דבר קטן, גם לפני עבודה, אם אתם צריכים ייעוץ, גם אחרי, תוך כדי, תמיד מתחברים, עוזרים. ממש מאוד מומלץ לכם. חבל על הזמן.